יצאו חמים מהתנור, מאפי רולדת פיצה, מאוד טעימים, מבצק קל ונוח לעבודה, במילית של גבינה צהובה, רוטף פיצה, שמן זית ועוד, מאפים מאוד טעימים וקלי הכנה, מפנקים לכל המשפחה. אני ליהי קרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מתכונים מעולים לכל המשפחה. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני ליהי קרביץ, והיום אני רוצה להכין לכם ככה מאפה מגולגל של בצק, בטעם פיצה עם גבינות, זיתים אפשר, עוטב עגבניות, אפשר לגלגל אותם כשבלולים, מה שתחליטו יהיה לנו טעים, אז קדימה לעבודה. אני מכינה לי מיקסר עם וו קרס, מי שרוצה ידנית יכול לערבב ידנית, אבל זה ייקח לו יותר זמן. אז יש לי כאן קמח לבן מנופה, קילו אחד, אוקיי? של קמח לבן, ישר לתוך המיקסר. ניפיתי אותו וככה הוא מוכן לי. אוקיי? עכשיו מה שאני עושה, אני מוסיפה סוכר בצד. כף, שתיים, כך בצד, ואני מכסה את הסוכר. אני מוסיפה גם מלח. בוא נוסיף מלח, שתי כפיות בצד של הסוכר. אוקיי? שתי כפיות, כפית, שתיים, בצד של הסוכר. וכיסינו אותו כמובן. עכשיו אני מוסיפה שמרים יבשים. אני מוסיפה את השמרים, אבל לא ליד המלח ולא ליד השמן, בצד השני. כף, שתיים, וכעת אני אחסה עם הקמח כדי שלא יהיה מגע ביניהם. עכשיו אני לוקחת שמן זית, אני שמה בצד של הסוכר, לא במגע עם השמרים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, כחמש כפות של שמן זית. אוקיי? עכשיו אני מתחילה בלישה, אני מכינה לי, כבר יש לי כאן קומקום עם מים פושרים, לא מים רותחים, מים פושרים, מים חמימים יותר מדי רותחים, או אפילו יותר מדי טמפרטורה גבוהה, יותר מ-40, פשוט תגמרו לכם את השמרים, ולא תצליחו להטפיח את הבצק. אז יש לי כאן כוס נחמדה, שזה בערך שווה לכוס בינלאומית, היא טיפה יותר מכוס פלסטיקת חד פעמית. אז אני אוסיף מים איתה, ונראה כמה זה צריך. אז זה לפי הצורך, אוקיי? אין פה מדע מדויק, זה לפי מה שזה תופס. אני צריכה בצק רך ונוח לעבודה ומאוד נעים. במקרה והוספתם יותר מדי. במידה והוספתם יותר מדי מים, אתם מוסיפים עוד קצת קמח, וההפך, במידה וחסר מים, אתם מוסיפים לפי הצורך, אוקיי? אני רואה שכבר הבצק שלי מתחיל להיות נחמד, אוקיי? רך. אני לא רוצה אותו בצק כל כך נשפח, אני רוצה אותו רך, אוקיי? אז כעת, מה שאני עושה, את
תראו את הבצק, בערך 2.5 כוסות של מים, או לפי הצורך. עכשיו אני מערבבת אותו כ-8 עד 10 דקות במהירות בינונית במיקסר. אוקיי, עד שהוא מתאסף ונהיה ככה כיפי וטוב. במהלך הערבוב אפשר ככה לבזוק איזה חצי כוס של קמח, שהוא יותר ככה יתפס וייצור לנו כדור. אוקיי? אז כפי שאתם רואים, הבצק מתגלגל לו ככה, ועוד כ-8 דקות ככה אנחנו נוריד אותו לשולחן העבודה. אז מי שרוצה להכין אותו ככה בקערה ידנית, לא במיקסר, אז אתם תצטרכו ככה לעבוד כמה דקות טובות ללישה ידנית. אוקיי? אז נתראה לאחר שזה מוכן. לאחר כ-8 דקות, כפי שאתם רואים, הבצק נאסף ככה יפה. אני מורידה עם מרית או מה שיש לכם. אוקיי, עכשיו אני בוזקת למעלה או מעט של קמח או קצת שמן. זה היה קמח. אוקיי, ואני מכסה עם ניילון נצמד ונותנת לזה לטפוח כמה זמן, כמה שנדרש, עד שהבצק מכפיל את נפחו. אז כך, כל מזג אוויר יש לו את הטמפרטורה שיכולה להשפיע על תפיחת הבצק. אז חשוב מאוד לא לשאול כאילו כמה זמן, אלא להטפיח כמה זמן שנדרש, אם זה חצי שעה או שעה או אפילו כשעתיים, עד שהבצק מכפיל את נפחו. הוא יכול להגיע כמעט עד הסוף וכולי, תלוי באיזה קערה השתמשתם. אוקיי, אז נתראה בעוד, נראה לי כחצי שעה, 3/4 שעה, והבצק שלנו יתפח. תראו את הבצק, הוא תפח משהו כמו כחצי שעה. אם הוא עשוי טוב, אז הוא תופח מהר. עכשיו אני מורידה אותו, מורידה את האוויר, ונותנת לו לקפוח שוב, ככה עד שהוא תופח, גם, הוא מכפיל את נפחו. עכשיו התהליך ייקח יותר מהר. הזמן ההתפחה ייקח יותר מהר, רק להוציא את האוויר. אוקיי? ועכשיו, אם הבצק כולל למעלה, להוריד אותו קצת. שוב פעם אני מורידה אותו, ואני שמה שוב פעם קמח מסביב לשוליים, נוציא שלא יתייבש לנו. אוקיי, עכשיו אני אשים מעט של קמח שוב ככה, ואני אתן לו עם הניילון או שמן שלא ידבק, עד שהבצק יכפיל את נפחו. אז ייקח מהר מאוד, כמה זמן, כמה שנדרש. אוקיי, אז נתראה לאחר שהבצק שוב תפח. עכשיו אני מכינה רוטב ככה לרולדות שלנו. עגבניות חתוכות דק, או שיש לכם איזה רוטב פיצה ככה טוב. אני אכין משהו כמו 6 כפות. זה בערך לרולדה אחת, אז תכינו כמה שאתם צריכים. שמן זית, כף, 2, פפריקה מתוקה, ואפשר גם חריפה, איזה כפית שטוחה, מעט פלפל שחור, אפשר כמובן שום, קטוש, מי שאוהב, מלח, נלך כאן על כחצי כפית, אפילו פחות, שלא יהיה מלוח מדי. ולאיזון טעמים מוסיפים גם סוכר מעט. יש את החמיצות של העגבניות, זה בערך כפית של סוכר, זה מאזן. עוד אני מוסיפה
יש לי כאן גם ככה ענפים של תימין, אפשר להוסיף, או בזיליקום, או אורגנו, או טרי, או יבש. אוקיי? אז תתאמו ותראו שזה טעים לכם. אני מערבבת את הכל. אני עוד מתיתה, מראה שזה מאוזן וטעים לי. וזה מוכן. ראיתם? קלי קלות. הבצק תפח בפעם השנייה. אתם רואים אם שמים קמח או שמן, הניילון נצא בקלות. אני מיד אוריד את זה לשולחן העבודה ונמשיך. זה הבצק שלנו, ככה תפוח ויפה. עכשיו אני לוקחת קצת קמח, שמה על שולחן העבודה, ומורידה את הבצק. אוקיי? עכשיו אני לא עובדת עם כולו, שיהיה לי יותר קל, אז אני אחלק אותו ככה לשלושה חלקים בערך. אוקיי? עכשיו אני לוקחת קרש עבודה, אני קצת שמה קמח, קצת קמח לבן רגיל בלי אבקה, ואני אקח את הבצק שלי, אבל למי שיש קרש קטן, אז הוא יכול לחתוך כל שליש לעוד חצי, או פשוט לעשות יחידה אחת גדולה, אז אתם מחליטים לשיקולכם, אוקיי? אני לוקחת עוד קמח, שם את הבצק, טיפה מלמעלה עוד קמח שלא ידבק לנו. אז אני מרדדת לעלה, לא יותר מדי עבה, בערך 2 מילימטר, אוקיי? משהו כזה. או שאתם רוצים יותר, עלה יותר גדול, בבקשה. אני לוקחת מהרוטב שהכנו. יש לי כאן רולדה שהיא בערך 50 על 40. אז אם זה 50 על 40, הרוטב שהכנו מספיק לשתי רולדות, אוקיי? אז תכינו כמה שאתם רוצים. טיפה נשים. העיקר תתאמו שזה טעים לכם, שזה מאוזן. עכשיו, אני לוקחת גבינה צהובה, או שאתם יש לכם גבינה צהובה מגורדת, או שיש לכם פרוסות, אוקיי? תעשו כמה שאתם, מה שאתם רוצים. אפילו תחתכו את זה לחתיכות. אני מסדרת לי. באחוזים גבוהים כמובן שזה יהיה טעים. יותר טעים. אוקיי? אז זה לשיקולכם. ב-9% לא כל כך מומלץ, כי זה לא יצא כל כך טוב במאפים. זה פחות, זה יותר טעם כזה פלסטיקי. אז החלטה שלכם בהחלט. אז זו גבינה צהובה מגורדת, אפשר אפילו פרמזן מי שרוצה. בסדר? הנה ככה. ראיתם איזה יופי? אוקיי, עכשיו אז אני אעשה. אני לוקחת לי זיתים, אפשר לשים גם פטריות, תירס, מה שאתם רוצים. בצורה זו, תראו, מי שרוצה בזיליקום אפשר עוד לפזר, אורגנו, טרי, יבש, מה שבא לכם תשימו. אוקיי? עכשיו אני אקח שמן זית ואני מזלפת מעט שמן זית
בבקשה, הנה. טיפה. וכעת, מה שנותר לי זה לקפל. אני מקפלת לחצי. אפשר למתוח שזה יהיה ישר. מלבן ישר. אוקיי? וככה לרולדה יותר שטוחה. אוקיי? שהתפר יהיה כלפי מטה, מאוד חשוב, אחרת זה יפתח לכם באכילה. עכשיו אני חותכת. אני אחתוך לכאלה חלקים, בערך, יש לי פה 5/7, אוקיי? אז יצא לי 2, 3, 5 מנות מרולדה אחת. אני אסדר את זה על תבנית ונמשיך. לאחר שמכינים את כל היחידות, לוקחים ביצה תרופה, אוקיי? מברישים היטב יפה, גם בצדדים, שיצא לנו מאפה יפה, אוקיי? ועכשיו אני מקשטת עם עגבניות, אפשר עגבניות שרי, אוקיי? או עגבניות יותר קטנות, פרוסות, אפשר, מה שאתם רוצים. יש לי גם כאן עלי תימין, ניתן לחתוך, קצת לשים, קישוט חמוד, או בסוף, לאחר האפייה. ו... אני גם את אלה אני אסיים, טיפה של שמן זית, שלא ככה יהיה יבש מלמעלה, שלנו טעים, כמה זרזיפים קטנים, אוקיי. עכשיו אני נוטלת למאפה לטפוח, ואחר כך אנחנו מופיעים. זה ב-180 מעלות, תנור מחומה מראש, חייבים, משהו כמו 20 דקות, 25, לפי הצורך, אוקיי? ותגישו עם סלט ירקות, חמוצים, טחינה, חומוס, או סתם ככה נשנוש טעים, אוקיי? אז אנחנו נסיים להכין ונמשיך. לאחר מנוחה, המאפים תפחו, אופים בתנור שחומה מראש ל-180-190 מעלות, כ-20-25 דקות, לא לייבש את המאפה, וזהו, נתראה לאחר שהמאפים יהיו מוכנים.